שלום. בשיעור הקודם למדנו את שמות הגוף כנושא המשפט, שאלו מילים שכאשר נשתמש בהם נוכל לדבר על אנשים, חיות, דוממים ומקומות. בשיעור הזה נלמד את שמות הגוף כמושא ישיר וכמושא עקיף במשפט. מה זה מושא ישיר ומה זה מושא עקיף? אלו ההטיות השונות של שמות הגוף במשפט. בואו נתחיל ונבין את הדברים בהתחלה בעברית. בשיעור הקודם למדנו שמות גוף כנושא המשפט. אני, את, אתה, היא, הוא, זה, אתם, אנחנו והם. אלו שמות גוף שהם הנושא במשפט. לדוגמה, אני הולך לאכול. אני הוא הנושא במשפט כי אני מבצע את הפעולה. אתם הולכים לים. אתם הוא הנושא כמבצעי הפעולה. בעברית המילים אותי, אותך, אותך, אתכם, אותו, אותה, את זה, אותנו, אותם, זה מושא ישיר. אלו מילים שהנושא מבצע עליהם פעולה. לדוגמה, דינה מחפשת אותך. דינה היא הנושא במשפט שמבצע את הפעולה, ואותך הוא המושא הישיר. היא מבצעת את הפעולה בהקשר שלך. אותך לא מבצע פעולה, לכן אותך הוא המושא הישיר. מושא ישיר אלו מילים שהנושא מבצע עליהם פעולה. מושא עקיף כולל את המילים לי, לך, לך, לכם, לא, לה, לזה, לנו, להם. אלו מילים שמתארות משהו שניתן, קורה, או מתייחס למישהו אחר. לדוגמה, הם נותנים לנו. הם זה הנושא, ולנו הוא המושא העקיף. אנחנו מחכים להם. אנחנו הנושא, ולהם הוא המושא העקיף. מושא עקיף מתאר משהו שקורה, או מתייחס למישהו אחר. עכשיו נבין איך זה עובד באנגלית. באנגלית, מילות המושא הישיר והמושא העקיף הם קבוצה אחת באנגלית. כלומר, מושא ישיר פלוס מושא עקיף שווה me, you, us, them, him, her, it. me זה אותי ולי. you מכיל בתוכו 9 שמות גוף. אותך, אותך, לך, לך, אתכם, לכם, אתה, את, אתם. us זה אנחנו ולנו. them זה אותם ולהם. him אותו ולא. her אותה ולה. it את זה לזה. בואו נתרגל ונראה דוגמאות לשמות הגוף בהטיה השונה שלהם. She likes him. היא אוהבת אותו. She הוא הנושא. likes הוא הפעולה. him זה שם הגוף במושא עקיף ומושא ישיר. We looking for you. אנחנו מחפשים אותך. We הוא הנושא. looking הוא פעולה. you שם הגוף במושא עקיף וישיר. They giving to you. הם נותנים לך. They זה הנושא. giving פעולה. you שם הגוף במושא עקיף וישיר. They looking for them. הם מחפשים אותם. They הוא הנושא. looking הוא הפעולה. them שם הגוף מושא עקיף ומושא ישיר. I call her. אני קורא לה. I הוא הנושא. call הוא פעולה. her שם הגוף במושא ישיר ועקיף. בשיעור הזה למדנו את הטיית שם הגוף כמושא ישיר ועקיף. בשיעור הבא נמשיך בנושא ונלמד את שמות הגוף בשייכות במשפט. נתראה בשיעור הבא.